הכדור הולך לעברו של בראון במפגש הזה עם וויצ'יץ'. יהיה מעניין לראות את העימות בין השניים הללו. איזה אסיסט נהדר של לודריך לבורשטיין, 4-2 למכבי. עכשיו הייתה באזורית מאצ'אפ ויוצאים ממנה כל מיני מאצ'אפים מוזרים, כמו בורשטיין עד שבר קאפה. כמו שבדרך כלל דויד בלאט אוהב להשתמש בו, אבל אין מה לעשות, אם בשוק רוצה להראות שהוא אכן שווה למכבי, הוא צריך לעשות את זה עכשיו. הנה הוא מקבל גם את תשואות העידוד מהקהל אחרי שהוא מדייק עם הכדור הראשון, דקה 32 לתום הרבע. כמה שאני הולך פנימה, מכבי תל אביב ביתרון 9-23-14. אתה מכניס את הכדור פנימה, דברים טובים קורים. בורשטיין, האיש חוטף את הכדור הזה, יעשה את זה לבד. מכבי תל אביב כבר ביתרון 13-29-16. מילויביץ' תרת הלחץ לשלוש, ושוק אוסף עוד כדור חוזר. שלף עם הנקודות הראשונות שלו הערב, מעלה את מכבי תל אביב ליתרון 17-41. אודריך עושה את החסימה, ואודריך את ההסתננות, ושלף את השלשה, כן! ועכשיו ראית פעמיים את אותו דבר שלא ראית מ-28 בפברואר. הייתה לאודריך מסירה מאוד פשוטה לבשוק שעמד על ידו, הוא ניסה להעביר דווקא את הכדור מעל ורנש. תשמע, האתגר. ויה האתגר. אבל כמובן שאף אחד לא בא בטענות כאשר היתרון של מכבי תל אביב כל כך משמעותי, עומד על 21 נקודות. יאו פיוביץ'. והכדור הזה נכנס. כן, צריך לזכור שגם היוגוסלבים, למרות שהפסידו, עשו דברים לא רעים במשחקי החוץ שלהם, לא היום. תמה המחצית הראשונה בהפרש של 18 נקודות לזכותה של מכבי תל אביב, 55-37. רנש משאיר את זה לפיוביץ', בינתיים אנחנו רואים שוב גם את העבירה של לואיס, וזהו בראון על גורי. והכדור הזה נכנס סל שדה ראשון של בראון הערב. מכבי נופלת למשחק של היוגוסלבים, הם... מילויביץ'. סמיליאניץ', גם הוא פוגע. פתאום יש לנו פה משחק, רק 8 למכבי. נופל הידיים של שרפ. בורשטיין. יש סל ויש עבירה. פוטנציאל ישן. אנחנו נכנסים לעשר הדקות האחרונות עם וויצ'יץ', בורשטיין, שלף, גורי ושארפ. והנה עוד פעולה אחת. הנה לך, התעורר הפוטנציאל. 7 נקודות למשחק. החטיפה היא של שארפ וסמיליאניץ', והוא משאיר את זה לבורשטיין. שארפ יודע מי יודע להטביע. הוא יודע מי יקפיץ פה את הקהל. זה מה שדרק שארפ עושה, דיברנו על שחקני אנרגיה. הנה השם. אין סל בהתקפה הזו של מכבי תל אביב עקב עבירה של שרפ הרביעית שלו בהתקפה. בראון, בורשטיין מוריד את הכדור לשלף שמוציא את המתפרצת, ומי יוצא איתו? בורשטיין! יום הדנק הבינלאומי של טל בורשטיין, זה כבר הרביעי אני חושב במשחק הזה. לפני המשחק זיהה שבבודוצ'נוסט יש נטייה לעשות הצגות בניסיונות לשחות עבירות עונשין. הם הזהירו את השחקנים שלהם מהמקרים האלה, ומה שהם לא לקחו בחשבון זה שהשופטים יאכלו את הפעם אחת. לובין וגורי משלים את החמישייה. גורי, 98-80, ומי יתכבד בסל המאה של מכבי תל אביב במשחק הזה? תזכורת, כאן בערוץ 10, מיד אחרי השידור שלנו, חוק וסדר, כוונה פלילית. מילויביץ' מחטיא, לובין אוסף את הכדור. ואודריך משאיר את זה לבשוק! לבשוק עכשיו עם הסל שקובע 180 אלפרין. אלפרין גם הוא מצטרף לרשימת הקלעים, 107-84. קובצ'ביץ' מחטיא ובראון שם שם את זה בפנים. הסתיים המשחק, התוצאה הסופית
מכבי תל אביב 107, בודצ'נוסט 86. דבר אחד אני יכול להבטיח לכם, גם לך עופר, לא הרבה משחקים כאלה נראה העונה.